אם תצעדי לרגע בנעליו של האחר, הדברים יתבהרו מהר. אנחנו נורא רצינו שיהיה פרק הזה. אנחנו אוכלות עוגיה, ואנחנו מתעוררות כל אחת בגוף של השנייה. זה לא צריך הרבה, את השנייה רגע עוצם את העיניים, נזכר ונכנס לזה בשנייה. מה זה? את גנבת לי את הגוף מיד, כאילו, אומייגאד! אני לא אמת. קרקס לונה פארק של בן אדם. 4 שנים של ספיגה, ככה היו עכשיו יוכל להוציא הכל החוצה. איו, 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 איו! גם ראה לי כיף, כאילו קצת, להיות נירית, קצת יותר... להיות בשליטה על נת עניינים. תגידי, יכול להיות שאת שלחת את נועם לבוש בסדין לבית ספר? מה אכפת לך? אכפת לי. זה פשוט טיפה יותר כאילו מוקפד, זה קצת יותר כאילו כאלה, קצת יותר... אימא, לדעתי לה יותר קשה למצוא את הנואנסים, כאילו זה. היא פשוט כולה שלל של דברים.